נכון, כי גם כשאתה מוכר משהו, אתה בסוף מדבר לדמויות שונות. וכדי לדעת להיכנס הכי טוב ללב שלהן, אתה רוצה לדעת לקרוא אותן ולמצוא דרך להגיע אליהן, למצוא משהו בעצמך שמחבר אותך לפרסונות השונות, לדמויות השונות שאתה פוגש, שכולנו פוגשים בחיים. לכן הכלי הזה בעצם הוא משכלל את היכולת הזאת. הרי בתור איש מחירות, אתה סוג של כותב על כזה. אתה בעצם אמור להיכנס לדמויות השונות, ללב של הדמויות השונות, גם כדי לדמיין לעצמך מה הן ירוויחו, בעיקר מה הן ירוויחו מהדבר הזה שאתה מציע להם. וכל אחד והטמפרמנט שלו, כל אחד והאופי שלו, כל אחד והרקע שלו, כל אחד והעולם השונה, העשיר, שלשמו הוא קונה את אותו מוצר.